איציק! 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 בוא שנייה, איציק! בוא שנייה, צריך להחליף איתך איזה שתי מילים, בוא שנייה, בוא. שומע? רציתי להחליף איתך שתי מילים. בורקס וחלון. בורקס וחלון? כן. למה? בוא, אני אביא לך. בוא, אני אביא לך. סרט כחול. סרט כחול, תודה. ואורז. אורז? רגע, מה דפוק? מה אתה מביא לי סרט כחול? שם עליך זין. לא שם עליי זין. כן. שם לך זין בעין. שם לי זין בעין? כסוף, תגיד לי כוח מהסתוקים האלה, יאללה, אני הולך. יש לך 5 שקל להביא לי לאוטובוס? 5 שקל? תביא לי, אני צריך ללכת. 5 שקל. יודע מה? נו. קח את האוטו שלי וזהו. האוטו שלך? סבבה, תודה. יאללה ביי. יאללה ביי.